הסיבה שאני עומד פה, ואולי גם הסיבה שאתם פה, זה שיש משהו עמוק שהוא לא בסדר. משהו לא עובד. כל אזרח ישראלי מהסוג הזה שלומד, שחי, ששירת, יודע שיש משהו עמוק שלא עובד בכל תחומי חי... חייו. אנחנו נמצאים עכשיו באמצע מערכת בחירות שהתחילה בזה שעמד ראש הממשלה מאחורי פודיום, יותר יפה מזה, עשוי עץ, והודיע למדינת ישראל שהוא הולך לבחירות כי הוא לא יכול להעביר תקציב. כי הוא מפחד שהשותפים הקואליציוניים שלו יסחטו אותו. וכולם התנהגו כאילו זה טקסט סביר. כאילו זה דבר סביר שראש ממשלת ישראל אומר אני מפחד מאנשים שיושבים איתי בממשלה כי הם עלולים לסחוט אותי. זה לא טקסט סביר. זה התנהגות אבסורדית של מערכת שיצאה מדעתה ושכחה מה התפקיד האמיתי שלה. והם הגיעו לרגע הזה שבו הם מודיעים על הבחירות כי התפרקה הקואליציה, הקימו קואליציה של 94 חברי כנסת. לא יודע אם אתם זוכרים, שמטרתה הייתה למצוא פתרון לחוק טל. ואז היא התפרקה. ואז היה פסטיבל. אנשים המריאו בסקרים ונפלו בסקרים, ומפלגות עלו ומפלגות ירדו, והיה שיחות, מי הרוויח מזה, מי הפסיד מזה, מי עשה תרגיל למי, על הכל דיברו חוץ מעל מה שחשוב. כי מה שחשוב זה שהנתון הבסיסי שהוביל אותם לשם. הנתון הבסיסי שהוביל אותם לשם, או צריך היה להוביל אותם לשם. הוא שהשנה 2012 היא שנת הקו האדום של מדינת ישראל כי השנה 2012 היא השנה הראשונה שבה יותר מ-50% מתלמידי כיתות א' במדינת ישראל הם או בחינוך החרדי או בחינוך הערבי אין לי חלילה דבר וחצי דבר לא נגד חרדים ולא נגד ערבים אבל אם יותר מ-50% מתלמידי כיתות א' הם בחינוך החרדי או הערבי זה אומר ש-12 שנה מעכשיו אם אנחנו לא נעשה משהו בנידון, יותר מחמישים אחוז מבני ה-18 לא יתגייסו לצבא, לא ילכו לשירות אזרחי ולא ישתלבו בשוק העבודה כמו שאתם ואני מבינים את שוק העבודה. אין מדינה בעולם שיכולה לשרוד בתנאים כאלה. אין מדינה שיכולה לשרוד כשחצי מתושביה מודיעים שהם לא משתתפים, לא בכלכלה, לא בחברה ולא בשירות. אנחנו, הדור שלי מכין איזה חבית חומר נפץ לדור שלכם ואומר, טוב, מה לעשות? ככה זה פוליטיקה, ככה מתנהל המשחק הפוליטי. בכל פעם שאתה מרים אבל ומסתכל, המערכת הפוליטית מתעסקת רק במה שלא חשוב. באותו יום אתמול מודיעים לאחיות שלא מעלים להם את השכר ומודיעים לעובדי נמל אשדוד שמעלים להם בשלושת אלפים שקל. למה? כי להם יש כוח פוליטי, כי המערכת לא מתעסקת במה שחשוב. חסרות יותר משלושים אלף אחיות אגב, רק בשביל שנגיע לממוצע האירופאי. זה הנתון החשוב, בזה צריך להתעסק. תראו, זה רעיון רע כשאתה פוגש אנשים חודש ומשהו לפני הבחירות לבאס אותם. אז אני לא רוצה לצייר אתכם, אבל אתם אנשים צעירים, אז יש לי בשורה רעה בשבילכם. לא תהיה לכם דירה. אני מניח שאתם יודעים את זה, אבל בואו נגיד את זה בקול רם. לא תהיה לכם דירה. והסיבה שלא תהיה לכם דירה היא שוב מפני שהמערכת לא מתעסקת במה שהיא צריכה הייתה להתעסק. אני לא יודע כמה מכם עקבתם אחרי הסאגה הקרויה רפורמת הדיור של מדינת ישראל. זה סוג הדברים המשעממים האלה שהעין מדלגת עליהם. אבל זה הולך ככה, אחרי המחאה של 2011, כשכל כולם יצאו לרחובות והפגינו, מדינת ישראל הרי מינתה את ועדת טרכטנברג. וועדת טרכטנברג ישבה וחזרה עם רפורמת טרכטנברג, שהפרק המרכזי שלה היה רפורמה בדיור, שעסקה בדיוק באנשים כמוכם. הרפורמה אמרה שהקריטריון המרכזי לזכאות בסיוע בדיור, זה דבר שנקרא מיצוי כושר השתכרות. מי מכם שלא מכיר את הז'רגון הממשלתי, מיצוי כושר השתכרות, זה לעבוד. הוועדה אמרה, אם אתה צעיר ישראלי ששירת בצבא, שהלך למכללה, ושהתחיל את דרכו בשוק העבודה, כדאי למדינה לעזור לך לקנות את הדירה הראשונה שלך. לא כי המדינה הפכה להיות מוסד טוב לב, היא לא. אלא כי המדינה מבינה שאתם האנשים האלה שכל העסק יישב על גבם. גם הילדים שלכם יום אחד ילכו לצבא, אתם תעשו מילואים, אתם תשלמו 40% מס ו-48% מס, כדאי למדינה לעזור לכם בשלב הראשון. ואז הוועדה הגישה את הדוח לממשלה, הממשלה אישרה אותו בהתלהבות גדולה, והוא נשלח לביצוע במשרד הבינוי והשיכון, ונחת על שולחנו של שר הבינוי והשיכון, אריאל אטיאס, מש"ס. ואריאל אטיאס אישר את כל הדוח, חוץ מדבר אחד. הוא הוציא את הקריטריון הקרוי מיצוי כושר השתכרות. הוא הוציא את הצורך לעבוד, את הערך הקרוי עבודה, והוא הכניס במקומו קריטריון חדש שאין אותו בשום מקום אחר בעולם, בדקנו את זה. הוא נקרא ותק בנישואין. ותק בנישואין. תגידו לי אתם איזה ציבור במדינת ישראל מתחתן הכי צעיר, ולפיכך צובר הכי מהר. ותק בנישואים. התשובה היא כמובן, הציבור של אריאל אטיאס. כי זה מה שלימדו אותו. זה מה שאמרו לו על המערכת. אמרו לו שזה משחק, ואמרו לו שהוא שחקן, ואם זה משחק ואתה שחקן, אז אתה צריך לשחק רק לטובת הקבוצה שלך, אתה לא משחק בשביל שני הצדדים. ואין ראש ממשלה שיקרא לו ויגיד לו, אדוני, אם אתה לא תהיה שר הבינוי והשיכון של כל צעיר ישראלי, של כל מי שיש לו בעיית דיור של כלל האוכלוסייה, לא תוכל להמשיך בתפקיד שלך. לא עולה בדעתם. הם לקחו את כל חיינו והפכו אותם לאיזה משחק כיסאות שאנשים נכנסים ואנשים יוצאים, שמשחית את כולנו. אנחנו נמצאים מול שחיתות והתרגלנו אליה. היא עוברת לנו ליד העיניים, אנחנו הרי יודעים את הנתונים. קחו מדינה כמו גרמניה, חתיכת מדינה גרמניה. 82 מיליון בני אדם, הכלכלה החמישית בגודלה בעולם, מחזיקים את כל השוק האירופי על כתפיהם. ממשלת גרמניה הזו מונה 15 שרים. הקבינט של אובמה, 15 שרים. ממשלת שוויץ, מדינה בערך בגודל של ישראל, 17. ממשלת ישראל, מונה שלושים וחמישה שרים וסגני שרים על תקן של שרי. זו שחיתות, זה על חשבונכם, וזה משחית את החברה הישראלית. זה משחית אותה גם מפני שאם אתה יודע שהשלטון רק מסדר לעצמו עבודות, אז אתה יודע שאולי ככה, ככה צריך להתנהל כל העסק. יש בממשלה הזאת שלושה שרים ללא תיק. מה זה שר ללא תיק? שר ללא תיק זה אומר שאתה שר לענייני לשכה, אתה שר לענייני נהג, אתה שר לענייני תקציבים, אתה שר לענייני ג'ובים למקורבים שלך, רק דבר אחד אין לך. אין לך עבודה. זה לא איזה עלבון שאני מטיח בהם, זה מה שאומר החוק. יש לך סידור עבודה, אין לך עבודה. לידם עומדים כל מיני אנשים שיש להם תפקידים שרק הם יודעים מה זה אומר. בוגי אלון אמור להיות איש הגון. היה רמטכ"ל, היה מפקד סיירת מטכ"ל, אני תמיד מלא הערכה לכל אדם. שהקדיש את חייו לביטחון ישראל. הוא השר לעניינים אסטרטגיים. אתם אזרחים ישראלים, יש פה אדם אחד שיודע מה עושה השר לעניינים אסטרטגיים? האם למדינת ישראל יש עניינים אסטרטגיים שהם כל כך סודיים, שהחלטנו להסתיר אותם ממשרד הביטחון? אז פעם מישהו צעק לי, אתה לא מבין, הוא מתעסק בענייני המודיעין. לא נכון, בענייני המודיעין מתעסק השר לענייני מודיעין, דן מרידור. הם כותבים משהו על הדלת. וזה משחית אותנו, יש קשר ישיר בין המילים שר ללא תיק לבין איש מקצוע שבא אליכם הביתה, עושה איזו עבודה, מסתובב אליכם ואומר לכם עם חשבונית או בלי חשבונית זה קשור, הוא למד את זה מממשלתו, הוא אומר לעצמו אם הממשלה לא מחויבת לניקיון כפיים וטוהר מידות, גם אני לא אם השרים לא עובדים בשביל כולם, למה שאני אעבוד בשביל כולם? מה יוצא לי מזה? זו הפכה להיות סיסמת הדור מה יוצא לי מזה? כל אחד שואל את עצמו מה יוצא לי מזה. מה זה הטייקונים? הטייקונים זה קבוצה של אנשי עסקים חסרי מצפון, שאומרים לעצמם לא מעניין אותי מחזיקי האג"ח שלי, לא מעניין אותי קרנות הפנסיה שהשקיעו אצלי, לא מעניינתי העובדים שלי, לא מעניין מעניינתי הצרכנים שלי, בוודאי שלא מעניינת אותי המדינה הזו שבה פרחתי ושגשגתי. יש רק דבר אחד שמעניין אותי. מה יוצא לי מזה? לי. יש חברות ממשלתיות שלמות במשק שבהן כולם קרובי משפחה של כולם וכולם חברי מרכז באותה מפלגה באופן מאורגן. למה? כי הם חלק מתרבות המה יוצא לי מזה. אז אנחנו החלטנו שהגיע הזמן לשנות את זה. כי יש דבר אחד שאני למדתי על הפוליטיקה ב-11 החודשים שאני פוליטיקאי. הם נורא מפחדים מאיתנו. הם נורא מפחדים מאיתנו והם לא ממש מבינים למה אנחנו נותנים לזה להימשך. בגלל זה כל כך הפחידה אותם המחאה של 2011, כי הם אמרו בוא, בואנה הם שמו בוא. לב, תפסו אותנו. ואז עוד פעם מצאו את הוועדה ואת השם ואת השיח ואת השידור והורידו אותנו מזה, אבל הם יושבים שם ופוחדים מהיום שבו אנחנו נרים את הראש ונגיד שאנחנו לא מוכנים לסבול את זה יותר. שאין שום סיבה שחלוקת המשאבים תהיה מהסיבות הלא נכונות, שסדר העדיפויות תהיה מהסיבות הלא נכונות שאדם צעיר ידע שלא תהיה לו דירה. דירה ממוצעת של ארבעה חדרים באזור ממוצע בשוודיה עולה שלושים משכורות. דירה ממוצעת של ארבעה חדרים באזור ממוצע באנגליה עולה שבעים ואחת משכורות. דירה ממוצעת של ארבעה חדרים באזור ממוצע בישראל עולה מאה עשרים ושמונה משכורות. אחת עשרה שנה של תשלומים, מאה אחוז מהמשכורת שלכם. אלא אם כן, יש איזה שחקן שמשחק בשבילכם את המשחק הפוליטי. זה בלתי נסבל, זה לא יכול להימשך, ואת זה באנו לשנות. תודה רבה לכם.